היום אנחנו נעבוד על מערכת גוגל קלאסרום. אז גוגל קלאסרום למעשה מערכת ניהול למידה של גוגל. הייעוד המרכזי שלה הוא ליצור workflow דיגיטלי מלא מרגע הפצת החומר, דרך הגשת המטלות ועד מתן הציון. הכל מרוכז בענן אחד ומחליף את הצורך במיילים או דפים פיזיים. אני נכנסת, אני מוודא שזה מחובר למייל שאני רוצה. אחרי שאני נכנסת לפה, אני מקבלת דבר כזה, מסך כזה. פה כבר חילקתי את זה לתיקיות. אני לוחצת על הפלוס על מנת ליצור כיתה, לפי חומר לימוד מסוים. אני חילקתי את זה לפי כיתות, אז אני אכנס ל-10th grade לדוגמה. העדכונים זה למעשה הפיד הכיתתי, שם אני יכולה להעלות הודעות מסוימות, זה המקום להודעות ותקשורת שוטפת עם התלמידים. אני יכולה גם לתזמן פוסטים מראש, או לאפשר לתלמידים לשאול שאלות על חומרי הלימוד. סביבת הלמידה, אני יכולה ליצור מטלה, בוחן, שאלה, חומר לימוד מסוים. אז היא נכנסת לדוגמה שכבר העליתי. אני יכולה לרשום את הכותרת, את ההוראות, ויש לי אפשרות לעלות, לצרף את הקובץ שאני רוצה, או על ידי קישור, זה יכול להיות גם יוטיוב, זה יכול להיות דרייב. אני יכולה לבחור שזה לכל התלמידים או לתלמידים מסוימים, ציון, תאריך יעד, נושא. אני לוחצת גם שמירה, כמו שהיה שם. אנשים, אלו התלמידים שלי, או שאני לוחצת על הפלוס ואני מזמינה כל אחד מהם בנפרד, או דרך יותר פשוטה, זה פשוט להיכנס לעדכונים, ובצד ימין יש לי את קוד הכיתה. אני יכולה להציג את קוד הכיתה לתלמידים, להעתיק את זה, לשלוח להם ולבקש מהם להיכנס ברגע שהם מתחברים לגוגל קלאסרום, ואוטומטית הם יופיעו לי כאן, הרשימה תופיע לי כאן. ציונים, לכל מטלה השם שלה תופיע ולידה גם הציון, זה כמובן חשוף לתלמידים, הם יכולים לראות את הציונים שלהם, וזהו,